אהלן חברים, שלום. עוד כמה מילים לסיף, לנושא של מיקרודוזינג של אמנית המוסקריה. אני תכף אמקם פה עוד וידאו אחד של וישניבסקי. שם הוא נפגש עם שני רופאים פסיכיאטרים. אבל לא רופאים, מדעני פסיכיאטריה, החוקרים של פסיכיאטריה, שמדובר שם בנושא של בעיות פסיכיאטריות, ונושא מרכזי זה פחדים ודיכאונות והתקפות חרדה וכדומה. אנחנו מכירים את זה, זה ממש בעיה נפוצה. שם הם מסבירים איך הם עשו המחקר. הם לקחו יותר מ-170 איש ועשו מחקר לפי הכללים של מדע, לפי הספר. וזה ממש כזה נקודה היסטורית, נקודה היסטורית במחקר של אמנית המוסקריה, שלא נעשה עדיין שום דבר דומה. וזה ממש מדרגה מדרגה בידיעה שלה, בהכרה שלנו, בהיכרות שלנו, של מין האנושי למין הפטריות, במיוחד אמנית המוסקריה. אז מי שמבין רוסית ומי שלא, מומלץ להתעזר באיזה חבר ולנסות להבין במה מדובר שם. כן, יש שם בסוף גם פרטי התקשרות עם, כי לוישניבסקי הזה יש לו אתר אינטרנט והוא מתעסק עשרות פטריות חוץ מפטריה הזאת וכל מיני דברים אחרים, ספרים גם. אז בבקשה, מי שרוצה יכול ליצור איתו קשר ברוסית או בשפה אחרת, עברית הוא לא יודע למרות שהוא יודע. הוא גם מוכר מיקרודוזינג, אבל מה ההבדל? מחיר קצת יותר נמוך, אבל בשביל רוסיה, אני אגיד לכם, המחיר אצלו, כולל משלוח, זה בערך, לא בערך, זה 200 שקל. אוקיי, ולא מובטח לאף אחד שהמשלוח הזה אכן הגיע בלי בעיות לידי המזמין, כי יש בעיות עם פטריה בכלל ועם דואר וכל מיני בעיות, לא תמיד זה מגיע. עכשיו, עוד שוני מהרוגסה של סנטה קלאוס שלנו ולהסחורה שלו, הוא מספק את הסחורה. אמנם יש לו כל מיני ניירת, שזה כל מיני סרטיפיקציה, מה שנקרא. זאת אומרת, תעודות התאמה, שמה שנמצא בתוך קפסולות זה אכן אמנית המוסקריה. אבל קפסולות עצמם, כן, הם בדרך כלל תוצרת סין, וסינים מייצרים, אתם יודעים ממה הם מייצרים כל מיני דברים? אתם יודעים ממה הם מייצרים כל מיני דברים, כולל אוכל, כן? הם אוכלים כל מה שזז, כן? והקפסולות האלו שהן אמורות להיות עשויות מג'לטין, אלוהים יודע ממה הן עשויות, ולכן קשה לצפות לתוצאה אידיאלית אם אתה מכניס לפה משהו שאתה לא יודע מה זה. אז זה עניין של קפסולות. גם מה שיש בתוך הקפסולות, עם כל הכבוד לאדון וישניבסקי, אבל אנחנו לא יודעים מה זה. כן. למשל, בערוגה שלי יש פטריות שלמות. אדומות הן נקודות לבנות, אין ספק. אדומות, צהובות, אבל זה אותו מין. ידוע. כן, כן. אותו דבר, אמנית המוסקריה. עכשיו, מה אצלו? למשל, יש את הגיבול של פטריה שהוא לא בר שימוש, כן? לא בשימוש בדרך כלל, אבל יש בו גם השפעה. בקיצור, מי שרוצה לשחק רולטה רוסית, תמיד אפשר. ומי שרוצה להיות בטוח, כמו שאמרתי בווידאו הקדם, סליחה שאני חזר. עכשיו, המחיר הוא לא כזה גדול, למרות שלפעמים גם 50 שקל זה הרבה כסף, אבל המחיר פה אצלנו בארץ, כן? המחיר הוא
סביר למה? כי הפטריה, אמרתי פעם את זה, יש גם פתגם אפילו ברוסית, ברוסית יש כזה פתגם, כתו с грибами, тот с деньгами. שאומר, מי שהוא עם פטריה, הוא עם הכסף. עכשיו, גם קראתי כמה עדויות כאלו, וכמה כמה פעמים אנשים כבר אמרו את זה, שמאז שהם התחילו מיקרדוזינג, יש להם כסף תמיד. כן, לא רוצה לפתוח פה לסטן. ולא לאו דווקא בגלל המחירות. כל דבר, מה הפטריה עשה? הפטריה היא מאפשרת לך להיות פה ועכשיו ב-100%. כאילו, מה שאתה עושה, אתה עושה את זה מכל הלב, בוא נגיד ככה. ואחוז ההצלחה שלך גודל בכל דבר שאתה עושה. במיוחד אם אתה עושה עסקים או לומד, כן? או לא עושה, גם אם אתה עושה עבודה אוטומטית כמו רובוט, זה גם עוזר לך. אתה פחות מתוסכל, כי עבודה כזאת עבודה של רובוט, כן, במונוטונית, היא מתסכלת קצת, כן? אותו דבר כל הזמן. אז פה אתה מתפטר מזה, אתה מפסיק לסבול, והמוח שלך מתחיל לחשוב על דברים יותר גדולים, ובמהירות אתה תמצא את המקום שלך האמיתי. זה גם אחד מהדברים החשובים שהפטריה עשה. עכשיו, וגם אם לא תמצא המקום, אז אתה תסתדר עם מה שיש. זה גם דרך. ואתה לא תסבול, אתה תפסיק לסבול מהחיים בכלל. וכי אנחנו, כן, יש כאלה שאומרים שהחיים האלו, אז החיים האלו הם באמת יפים, רק צריך להזיז את נקודת ההרכבה שלנו. העולם הוא באמת מושלם, רק צריך קצת לשנות זווית ראייה. אז עניין של כסף, עוד פעם, הפטריה היא פותרת אותנו מהתמכרויות, כמו שאמרתי, רבות, הרגלים לא טובים. ההתמכרויות האלו הן יומקות מאיתנו כסף, כן, לא צריך להסביר. גם הרגלי תזונה לא נכונים, גם הרגלי אישון ושתייה לא נכונים, וכל מיני ארגונים אידיוטים האחרים שהם פשוט עלוקות, שאנחנו עבדים שלהם, כן, נהפכים עם הזמן. כן. אז כל זה יוצא מהחיים, ואתה נשאר בן אדם חפשי בסופו של דבר, כן? אתה נשאר בן אדם. אז ממילא יש לך יותר כסף, כי אתה לא מבזבז. אתה פתאום תופס את עצמך, איך יכולתי עד עכשיו לבזבז כסף על דבר פלוני ועל דבר אלמוני, למשל, זה שטויות, למה בזבזתי על זה כסף בכלל? ואחוז ההצלחה שלך בכל מה שאתה עושה עולה, אתה גם לומד פתאום דברים חדשים, אתה מתחיל להתעניין במה שחשבת שזה לא בשבילך, פתאום אתה קולט שזה כן בשבילך, וכן הלאה, אתה הופך להיות בן אדם אחר, בן אדם חדש. בן אדם יותר מוצלח. ויש פה בכלל מקום לדבר על כמה גרושים שאתה משלם בכניסה לתהליך הזה. באמת. זה יחזור מהר מאוד בפי כמה וכמה, וזה לכל החיים. טוב, אז שיהיה לכם בהצלחה. כל טוב.